חברים יקרים, אין מצוות כשרות, אין כשר בתורה הכתובה. אלוהים רק נתן לנו רשימה של החיות שמותר לאכול, וחיות שאסור לאכול. איך תשחט אותם, איך תאכל אותם, לא מעניין אותו. לא מעניין אותו. ירקות כשרים, חלקים בירקות, מי ראה חלקים בירקות? מים כשרים? אין שום הפרדה בין חלב לבשר. אין איסור כזה בתורה. כתוב בספר שמות, כף ג' כתוב, לא תבשל גדי בחלב אימו, לא בחלב. בחלב זה שומן. זה שומן שמסביב לקריות שהיו מקריבים את השומן. זה בכלל לא קשור לחלב ובשר. וגם כשאברהם קיבל את המלאכים בבית שלו, הוא הכיל אותם בשר עם חלב. לא קודם חלב, אחר כך. כל הסיפורים האלה לא כתוב דבר כזה. זה הכל המצאות, רק בשביל להרוויח כסף. בנוסף, בספר ויקרא ג' כתוב בפסוק י"ז, כל חלב וכל דם לא תאכלו. זה חלב, שומן שהוא שומן של החיות שהוא עושה לאכול, וזה לא קשור לחלב. לבורא עולם לא אכפת, אין לו בעיות תקשורת. הוא אלוהים כל יכול, הוא מסביר את הכל כמו שצריך. הוא לא צריך איזה אחד פרימיטיבי שיש לו אינטרס של כסף להסביר את התורה שלו. כל אחד מבין את התורה, אתם צריכים להתחיל לקרוא תורה. תודה רבה.